עם אור ראשון יצאנו בדרכנו לנגב. בתחנת הדלק ליד שדה בוקר עצרנו לארוחת בוקר משובחת. מועדון ארוחת בוקר. אביאמו קווי צ'ינקווה פניני. אוקיי, נתחיל עם אורי. גבינה לבנה מיוחדת או גבינה מהולנד, גאודה הולנדית. מה שאתה רוצה, או גם וגם, וזיתים מיוון. מה אתה רוצה? גם וגם. כן, גם וגם. זה וזה? כן. אוקיי. נכנסנו לשטח בנחל ציפורים. אחד המשאבים החשובים במדבר הם המים. הנבטים שהתגוררו כאן בזמנים העתיקים ההם התייחסו לעניין ברצינות רבה וחפרו מאגרי מים. כשירד גשם זרימת המים התנקזה אל המאגרים שנחפרו למרגלות הערים. המקום נקרא בורות ציפורים. אגב, ציפורים לא שזפה עינינו כאן. תכף נגיע לשם. תראה איך זה כל האזור התקרב. צמיגים עשו את העבודה. המרחק בין נחל דרורים לרצועת עזה לא גדול. בשמיים טסו מטוסי חיל האוויר, ומדי פעם שמענו בומים רחוקים. מנקודת התצפית השקפנו על נחל דרורים, ורפי השכיל אותנו לגבי זרימת הנחלים בימים ההם ובזמן הזה. עד תקופת הפלייסטוקן, בערך 2 מיליון שנה לאחור, כל הנחלים זרמו ממזרח למערב, לים התטיס, מה שהיום זה הים התיכון. באיזשהו שלב התחיל להיווצר השבר הסורי-אפריקאי, שגרם לפתיחה של ים סוף, והתנועה של ערב הסעודית, כל הפלטה המזרחית צפונה, וזה גרם להיווצרות בקע הירדן. כתוצאה מהיווצרות הבקע, נגדעה היכולת של נחלים לעבור ממזרח למערב. ואז קו פרשת המים שהיה באזור של שדה בוקר, שהיה עם תנועת אגן העיקבות של מים דרך נחל הבשור לכיוון ים התיכון, התהפך, התהפכו היוצרות. ליד נקודת יישוב נבטית נוספת ראינו שוב מאגר מים. במאגר זה קרסה התקרה. ניתן לראות את עמוד התמך שנשאר עומד על תילו, ואף את הבאר שממנה שאבו הנבטים את המים. בסמוך רפי הפנה את תשומת ליבנו לבית קברות נבטי עתיק. זו שיטת קבורה קדומה, הייתה פה התיישבות, אנחנו רואים את הנחל, ושהם פיתחו פה טרסות ואיבדו את הקרקע.
הם חיו פה, וגם מתו פה, אז היה צריך לקבור אותם. כל הסיפורים על המים ועל הנבטים זיכרונם לברכה פתחו לנו את התיאבון. מצאנו עץ מצל, וישראל פתח בחימום הפסטה. הפעם החלטתי להתקל את ישראל לגבי המתכון של הפסטה, אבל באיטלקית. Che la ricetta della pasta? La pasta consueta dall'aglio, בניסימו. olio, prezzemolo e peperoncino. תגיד, את הפסטה אתה עושה לבד? Molto bene. Molto bene. את הפסטה אתה עושה לבד? לא, אני קונה. מצפים בטיולים הבאים שזה יהיה... זה קניתי. חריף, כן? יותר מדי. נגיסה קטנה. שמתי מיטה, מעט מאוד. אני מקווה זה מצוין. בתפריט הקינוחים היו הפעם גלידוניות. היות והיום חמסין, כן. אז יש לנו פה, בוא תראה, רגע, אבל תעצור רגע, שנייה. לך תגיש לכם, גלידוניות. מי רוצה גלידונית? איזה שירות. ראית מה זה? שירות עם צילום. תודה. תודה רבה. וואו. בסיום הטיול נסענו דרך היישובים בעוטף עזה שבהם ביצע חמאס ב7 לאוקטובר את מעשה הזוועה. תם עוד טיול. למרות הכל, יש לנו ארץ נהדרת.